תוכנית הטלוויזיה טיק תקשורת מתוארת באתר של החינוכית כמי שמתפקדת בתור כלב השמירה של הדמוקרטיה ובודקת בזכות מגדלת את זירת התקשורת בישראל. האמנם? בשבוע החולף עסקו בתוכנית בפרשת מעצרו של העיתונאי מג'ד קיאל, מעצר שעורר הדים דווקא בגלל צו איסור הפרסום השנוי במחלוקת שהוטל על הפרשה. קיאל, עיתונאי תושב חיפה, יצא בגלוי ללבנון לכנס חגיגי בעיתון בו הוא כותב. עם חזרתו לישראל, נעצר על ידי השלטונות בטענה כי ביקר במדינת אויב. קיאל שהה בצינוק מספר ימים ונאסר עליו להיפגש עם עורך דין. בתיק תקשורת בחרו לטפל בעניין בדרך הממלכתית. על פי גורמי הביטחון הוא יצא למדינת אויב ללא אישור ואף נחקר האם קיים שם מגע עם סוכן זר. כעת הוא אף צפוי לעמוד למשפט. איתנו באולפן מג'ד קיאל והעיתונאי משה שלונסקי. שלום, ברוכים הבאים. שלום, בוקר. לאחר פרק החקירה על ידי המנחה ניב רסקין, בה נדרש קיאל שוב לנמק מדוע יצא למדינת אויב, מפנה רסקין שאלה לעיתונאי משה שלונסקי לגבי הדמוקרטיה המתגוננת. מה דעתך על מה שקרה למג'ד קיאל? בעייתי או שזכותה של הדמוקרטיה לנהוג כך? זו זכותה של הדמוקרטיה לנהוג כך, וזה גם בעייתי. אני לא יודע, אם זה מותר בתוך החוק, אם זה תחת צו מעצר מינהלי להחזיק אותו 4-5 ימים, או כמה ימים שהחזיקו אותו, אני לא משתגע מזה, אבל זה בעיניי לא נחשב משולל היגיון. אם הייתה ציפייה כי הדיון יגיע מתישהו לביקורת על התקשורת כמתבקש ממהות התוכנית, התבדנו. החקירה והאשמה של קיאל המשיכו. אז אולי אתה צריך לקחת באמת את זה בחשבון ולדעת, once אתה יוצא למדינת, שמוגדרת על פי החוק עם מדינת אויב, בדרך כזו או אחרת, זה הדין. כולל הניסיונות להסביר לו את החוק. על פי חוק כאן, בעבירות ביטחוניות, מותר לשלול אישה עם עורך דין. הניסיון להגיע לביקורת עצמית על התקשורת נגדע בעברו. עיתונאים כמו איתי אנגל ובועז ביסמוט ורון בנישה ואנשים כאלה שנסעו למדינות אויב. יש הבדל, יש אפליה בין ערבים ויהודים במדינת ישראל. מוצדקת בעיניך בעניין הזה? אולי אין מה לצפות יותר מדי מתוכנית שמזמינה אליה לדיון כזה את מי שברקורד העיתונאי שלו 8 שנות עיתונות צבאית ו7 שנות פיקוד על גלי צהל. כי מיליטריזם וביקורת תקשורת אולי לא הולכים טוב ביחד.